סרטון קצת מיוחד לשנה החדשה. חשבתי מה לתת לכל העוקבים של הדף, אז כמתנה אני נותן לכם סרטון how to, איך לעשות סוס. לכל נפח יש את הדרך והשיטה שלא לעשות, יש מלא שיטות, מלא זה, הכמות פריטים תלויה אך ורק בכם. אני אראה את הבסיס ושכל אחד ייקח את הנושא הזה לאן שהוא רוצה. מה שאתם תצטרכו זה ברזל 20, במקרה הזה זה על 8, אפשר גם על 10, אפשר גם פחות, אם זה יהיה מחזיק מפתחות רצוי שזה יהיה פחות, פלטה של אלומיניום לחיתוכים, מקב, איזמל ומשהו לעשות את העיניים. במקרה הזה זה כלי ישן שהכנתי פעם ממקדח וזה עובד. נחמם ונמשיך. מוכן? Yes. סנטימטר בפנים, אנחנו רוצים את החלק הראשון. בערך שני שליש מהעובי שלכם, ולהחזיר לעובי. יש לנו את זה, ואז לבוא לחלק העגול פה. החלק העגול, והמכה צריכה להיות מכאן, טיפה לכופף אותו כלפי מטה. השן הזאת, זה מה שיצור לנו את הפה. חימום נוסף, ונעשה את החלק שמאחורי הלסת, נניח אותו בערך סנטימטר מפה, מחוץ לסדן, ומכות עד שנייצר את הצוואר. אז בערך סנטימטר. לא להגיע לעובי הסופי של הצוואר עדיין, כי יש לנו עוד לעבוד עליו. אם לא מדברים ולא מקשקשים, אפשר בחימום אחד להגיע למצב הזה, ואם זה דק, אפשר גם את השלבים הבאים לעשות עם אותו חימום. אז בשלב הזה אנחנו פותחים את הפה, מגיעים לקצה, ממש באמצע, ועם האיזמל, מכות עד הסוף, בחיתוך ישר. רוצים חיתוך ישר. אנחנו רוצים שכל זה יהיה חתוך, והנה הפה שלנו. שלב הבא שלנו, זה העין. את העין אנחנו נעשה קצת מעל הלחי, בחלק העליון, כמה מכות שיוציאו את החלק העליון, את החלק הזה של העין, שיוציאו החוצה. עכשיו אנחנו עושים את העין, אנחנו ממקמים את הפן שלנו בקצה. אנחנו רוצים את העלייה הזאת שהעין יוצרת. זה מייצר לנו את הראש יפה. אני אוהב לעשות עוד הבחנה באמצע של הלחי. כמובן, כמות הפריטים שאתם עושים תלויה אך ורק בכם ובאינסוף. עכשיו אנחנו נקפל את זה. בשביל זה אני משתמש במזלג. אנחנו כופפים רק איפה. שהצוואר. ויש לנו התחלה של הראש של הסוס, או של הדינוזאור. ועכשיו אנחנו נעשה את האוזן ואת הרעמה. אז אנחנו עם האיזמל עשינו פה חריצה, אפשר לקחת את החתיכה הזאת ולמשוך אותה כלפי מעלה כאוזן קצת יותר גדולה, ואפשר להשאיר את זה ככה. נעשה עכשיו את הרעמה. שלוש מכות באזור הזה. מתחילים מהחלק העליון של הרעמה עם הקו. מכה עדינה. אנחנו לא רוצים בהתחלה של הרעמה הרבה, ולאט לאט אנחנו נכנסים יותר פנים. אפשר לעשות 2, 3, 4, זה תלוי בכם. ויש לנו סוס, ראש של סוס, עם פה ואוזן, ואפשר להגיע עם הכמות פריטים לאין סוף, כל אחד שיעשה מה שהוא רוצה. עוד הפעם, אתם עושים את זה למחזיק מפתחות שזה יהיה דק, לא כל כך חווה, שלא יהיה כבד.
זה יכול להיות סוף של ידית של סכין, זה יכול להיות מיליון ואחד דברים. זהו, רוצה לאחל לכם חג שמח ושנה טובה.